רבים חושבים שעל ישראל להיפרד מיהודה ושומרון מחשש לרוב ערבי ואיבוד הרוב היהודי במדינת ישראל. אבל במחשבה שנייה, האם מישהו טרח לבדוק את הטענה הזו? מאז 1997, ישראל הרשמית כלל אינה בודקת את מספרה של האוכלוסייה הערבית ביהודה ושומרון. במקום זאת, ישראל מסתמכת על נתוני הלשכה הפלסטינית המרכזית לסטטיסטיקה, אשר ראשיה הצהירו שעבודתם משמשת ככלי במאבק נגד מדינת ישראל. כך למשל, ב-11 לדצמבר 1997, אמר ראש הלשכה הפלסטינית המרכזית לסטטיסטיקה, חסן אבו ליבדה, לניו יורק טיימס, שמפקד האוכלוסין הוא האינטיפאדה האזרחית. ב-2004 הקמתי צוות מחקר ישראלי-אמריקאי הבודק מדי שנה עד היום את הדמוגרפיה היהודית-ערבית בין הירדן לים התיכון. המחקר מתעד שמספר ערביי יהודה ושומרון ב-2017 נמוך באופן דרמטי מהנתון הרשמי של הרשות הפלסטינית, שהוא עתיר טעויות והטעיות, אך מאומץ ללא בדיקה על ידי ישראל הרשמי. הנה למשל מספר דוגמאות להטעיות ולטעויות המתבצעות בישראל ובכל העולם. כאשר מודדים דמוגרפיה, לא מחשיבים כתושבים את מי שאינם מתגוררים במדינת האם למעלה משנה. אבל לפי ראש הלמ"ס הפלסטיני, משרד הפנים הפלסטיני וועדת הבחירות הפלסטינית, ספירת האוכלוסין הפלסטינית כוללת באופן חריג כ-400,000 איש השוהים בחול למעלה משנה. כך שגם מי שעזב לפני שנים רבות נחשב כמתגורר ונמצא במקום. דוגמה נוספת היא 330,000 ערביי ירושלים ו-100,000 תושבי יוש ועזה שנישאו לערבים וערביות בישראל. כל אלו הם בעלי תעודת זהות ישראלית ונספרים פעמיים. פעם אחת כערבים אזרחי מדינת ישראל ופעם שנייה כערבים תושבי הרשות הפלסטינית. מפתיע גם לגלות שהפלסטינים לא טרחו לגרוע ממפקד האוכלוסין אנשים שכבר נפטרו ועברו מן העולם. למשל, במפקד האוכלוסין של 2007 נספרו אנשים בגילאי 157 ו-162 שנים. על פי סקר של הבנק העולמי מספטמבר 2006, הפלסטינים דאגו גם לנפח ולסלף בכ-32% את מספר הלידות ברשות הפלסטינית. תיעוד יומיומי של יציאות וכניסות ערביי יהודה ושומרון דרך המעברים הבינלאומיים הראה בשנים האחרונות מאזן הגירה שלילי שנתי של כ-20,000, כלומר מדי שנה היו 20,000 יציאות של ערבים משטחי יוש יותר מכניסות. זאת בניגוד לנתוני הרש"פ הטוענת למאזן הגירה של אפס. השורה התחתונה היא שקיים ניפוח מלאכותי של כ-1,150,000 במספר ערביי יהודה ושומרון, ובשטח המשולב של יהודה, שומרון והקו הירוק קיים רוב יהודי של 66%, אשר גם הוא נמצא במגמת גידול, עליה נדבר בסרטון הבא. אם כן, האם באפשרות של סיפוח יהודה ושומרון עלול לאבד הרוב היהודי במדינת ישראל? נראה שכדאי לחשוב על כך במחשבה שנייה.